אז איך אנחנו משתמשים באפליקציה ובונים הצעת מחיר מנצחת? בואו איתי. אנחנו נכנסים לאפליקציה, בוחרים בהצעת מחיר חדשה ומתחילים למלא את הפרטים שלכם ושל הלקוח שלכם. אפשר לבחור הצעת מחיר על פי מוצר או שירות או על פי מחיר שסוכם ביניכם מראש. אפשר להוסיף תמונות לפריטים וגם הערות ככה שההצעה שלכם תהיה מפורטת וברורה. מזינים את הסכום שנקבע ועבור מהו, האם זה מוצר או שירות, ואם בא לכם אפילו אפשר להוסיף הנחה שמחושבת באחוזים אוטומטית. עוד פיצ'ר מטורף שהוא חובה בכל הצעת מחיר. ניתן ליצור תקנון תשלום ואחריות באמצעות AI תוך 3 שניות. ניתן להוסיף גם תאריך השירות, ההגעה, לאיזה יום קבעתם ועד מתי ההצעה הזאת בתוקף. ניתן להוסיף גם כמה מילים על העסק שלכם. וזהו, ההצעת מחיר שלכם מוכנה. וככה היא נראית, ברורה, קריאה, והכי חשוב, מקצועית. אתם שולחים אותה ללקוח דרך הקישור, הוא חותם דיגיטלית ויאללה לעבודה.